אני יוצאת עכשיו ליום קניות בראשון, שעה וחצי בפקקים, בהנאה רבה. מזל היום שעשיתי אימון פילאטיס בבוקר, כי עכשיו מה שאני מרגישה זה אימון סיבולת לב ריאה. אין לי כוח עליה. תראה מה היא עושה, תראה מה היא עושה. זה מתאים לחדר שלך. אנחנו נגיע לך בסביבות 2:30, 2:45. אני חייבת שדברים כבר יהיו מוכנים, מה יש במלאי ומה לא. כל התשומת לב אליי, אני מבקשת. מצאנו פה את הדברים שבעצם אנחנו מחפשים, שזה יכול להיות כל מיני חומרים שונים, שיכולים להיות יותר חמים. בהולנדיה! אנחנו היינו רוצים מאוד משהו שיש במלאי, ולא להיתקע עם משהו מאוד מאוד עתידי. אלוהים, אי אפשר לקום מפה. עכשיו אני כמו בענן, לילה טוב. סוף היום הגיע, אני בדרכי לאוטו, עייפה ומותשת, אחרי יום של מלא בחירות, חיבור חומרים, קניות ומה לא. נהניתי מאוד.